מה שלומדים באוניברסיטאות במשא ומתן זה למה לא להתמקד רק במחיר ובכסף. שזו הטעות הגדולה שרוב האנשים והמנהלים, גם הבכירים, עושים. זה לא רק כסף, זה לא רק תן לי 10 שקלים, לא, אני אתן לך 5, אוקיי, ניפגש באמצע ב7.5 שקלים. זה לא מספיק. זה לא מספיק לפתור בעיות קשות יותר של משא ומתן, שבאמת אין לך כסף או אין לך תקציב או משהו כזה, וצריך לפעול בצורה הרבה הרבה יותר יצירתית. וזה גם מה שקוראים לו שיטת הרווארד למשא ומתן, זה היסוד. ומאוד קשה ללמד את זה, האמת. בגלל זה צריך קייסים ולתת לסטודנטים לנסות את זה על עצמם, ולראות איך הם נכשלים, ולראות איך הם לא שמו לב שכתוב כך וכך, ולראות למה חייבים להיות יצירתיים. כמה טיפים לאנשי המחירות, בראש ובראשונה זה לא רק הכסף. שיותר מדי אנשי מחירות, במיוחד המתחילים או הצעירים שבהם, שמתמקדים רק בכסף, רק בהנחה. זה בכלל לא זה, זה צריך לבוא בסוף, ואולי בכלל לא. תבנה מערכת יחסים, תבנה אמון, שיאמינו לך, שיסמכו עליך, ואז גם ישלמו קצת יותר. צריך שיהיה לך באמת אכפת מהלקוח, וכולנו מכירים את איש המחירות ההוא, שאנחנו תמיד חוזרים אליו כי הוא עשה לי טוב. שני דברים מאוד חשובים ללקוחות, וכולנו לקוחות. הדבר הכי הכי חזק שיכול להיות לך, זו האלטרנטיבה. תחשבו על מצב שאתם מחפשים עבודה, נניח ב10,000 שקלים לחודש. שיש לכם חוזה עבודה ממקום אחר בבית, עם 10,000 שקלים משכורת, אז לא תקבלו שקל פחות ממקום אחר. אבל שאין לכם חוזה עבודה בבית, אז אולי גם תקחו את העבודה ב9,000 שקלים. אלטרנטיבה זה הכלי הכי חזק והכי בסיסי במשא ומתן. והדבר השני, וזה קשור קצת בזה, תהיו מוכנים. תדעו מה אתם רוצים, תדעו כמה אתם רוצים, תדעו למה אתם רוצים, ופשוט תלמדו את מה שאתם עושים, בשביל לא ליפול איזה שהן גחמות של איש מחירות כזה או אחר.